קוראים לי חיים לב טוב, אני בן 23. אני התגייסתי לצנחנים. בתוך הצנחנים יש את הגדוד ציור, אז אני הייתי בפלחן. הם בעצם מתמחים בחבלה ומיקוש. הגעתי לשם וזה עצמו גאווה גדולה. בעצם סיימנו את המסלול ובדיוק היה את כל הסיפור עם שלושת החטופים. הצטרפנו לחיפושים וזה התגלגל למבצע צוק איתן. נכנסנו ביום חמישי ועבדנו בתוך העיר חאן יונס בעזה. המטרה שלנו בעיקרית הייתה לאתר מנהרות. אני פשוט מרגיש כאילו עכשיו יש לי תיק על הגב, אני לוקח נשק, אני יודע שאני הולך עכשיו וצועד לכיוון עזה. אני לא יודע אם אני אצא בחיים. הגענו ממש בסמוך לבית, נכנסנו בחצר. הכוח בינתיים האחורי של הסמל עם הצלפים מחפים עלינו. פשוט משום מקום היה פיצוץ מטורף, אפילו עלינו שני מטענים. עדיין אני לא ידעתי מה קורה איתי. ברקע אני שומע צעקות של חברים שלי, כאבי תופת, דברים שקראתי בכל מיני עיתונים, על פיגועים שהיו באוטובוסים ועל כל מיני דברים ופיצוצים שאנשים נפצעו שם ואיבדו איברים, ואני מבין שעכשיו אני נמצא בסיטואציה הזאת. ממש ממש מפחד להסתכל על הגוף, כאילו שחס וחלילה אני לא אראה שאיזה חלק מהגוף שלי קרות. התחיל להרגיש את הרגליים שלי כואבות, אני מסתכל, אני רואה הרבה דם, רגל ימין ורגל שמאל. אני מסתכל, אני רואה שהיד שלי הסתובבה לגמרי. הפיקה שלי הגיעה לי לפה. כשהגעתי להדסה הר הצופים, המשכתי את הטיפולים פה. אמרו לי שאני אתחיל תהליך שיקום, אני לא ידעתי עדיין מה זה אומר. ידעתי שאני לא מסוגל כרגע ללכת, ואת יד ימין אני בקושי יכול להזיז. הייתי הורד בבקרים לריפוי ועיסוק פה בהר הצופים, לפיזיותרפיה, לבריכה, הידותרפיה. הייתי עושה פה כמה שעות עבודה. זה לא תמיד היה קל. תרגילים שאני זוכר שהייתי צריך להתחיל ללכת, ואני קולט שממש קשה לי ללכת. זה היה לי קשה. ובכלל, כאילו, הייתי בכושר ממש טוב, ופתאום לראות שאני בקושי מסוגל לזוז. הצוות פה בהר הצופים הוא צוות מדהים. אין לי מילים לתאר כמה הם השקיעו בי וכמה היה אכפת מזה שאני אחזור לעצמי וכמה שיותר מהר, ולא עשו לי פה שום הנחות. אני חושב שאני דוגמה טובה לאחד שפשוט היה מרותק למיטה, שנפצע בשתי הרגליים, ביד ימין ובפנים, ופשוט פה עשו עבודה, לא יודע אם נפלאה זה מספיק, כאילו פשוט עשו עבודה פנטסטית. שעכשיו אני יכול ללכת ויכול לרוץ ופשוט אני נראה רגיל. אני לא מכיר בן אדם שאין לו חלומות. וכן, ברור, גם לי יש חלומות. אני מאוד אוהב לשיר. ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. הדסה החזירו לי את החיים שלי בחזרה. תודה רבה לכם, הדסה. הצלתם את חיי.